שבת, דף נ"ח, מתחילים בעזרת השם, דף נ"ז עמוד ב', 12 שורות מלמטה במילים ולא בחבול. אוצר הספרים היהודי מלא, גדוש, בהרבה ספרים, ספרי קודש. ביניהם יש את הספרי שאלות ותשובות שנשאלו גדולי הדורות. מבין השאלות והתשובות ישנם שאלות מאוד מאוד מרגשות, שאלות שמבטאות בצורה מאוד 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 עוצמתית את גבורת הנפש של העם היהודי בכל המצבים. אחת מהן היא השאלה שנשאלה בעיצומם של שנות הזעם, של ההסתר פנים, הסתרה שבתוך ההסתרה של הקדוש ברוך הוא בשנות השואה האיומה, שנת... אי אלפים תש"ב, אחד מגאוני וצדיקי ורשה שבפולין היה הקדוש רבי אברהם ויינברג, השם ייקום דמו. יום אחד פנו אליו קבוצת חסידים ושאלו אותו כבוד הרב, כמו שידוע לך הנאצים יימח שמם וזכרם כופים עלינו לענוד על הבגד את החתיכת בד בצורה של מגן דוד, הטלאי, הטלאי הצהוב, ולצאת עם זה לכל מקום. וכאן נשאלת השאלה, בשבת, האם מותר לנו לצאת עם הטלאי הזה לרשות הרבים או לא? איזה גבורה טמונה בתוך השאלה הזאת. אנשים באות, באותה תקופה, לא, לא היה להם מקום במוח לחשוב. חוץ מעל מים ועל לחם ועל החיים. האם מותר לצאת עם טלאי צהוב לרשות הרבים על גבי הבגד? איזה עוצמות, איזה עוצמות של עם, עם השם, העם הנבחר. איפה ימצא רבי אברהם תשובה לשאלה כזאת? יש הרבה אנשים שבטוחים שזאת פעם ראשונה בהיסטוריה שאנחנו קיבלנו את החותמת הזאת, שאנחנו יהודים. אלה נתנו את זה לגנאי, אבל איזה, איזה כבוד לראות בחורים שבתוך המקום הזה רוצים לדעת האם מותר לטלטל את הטלאי לרשות הרבים או לא. זה הטלאי כבוד הכי גדול שיכול להיות לעם הנבחר, לעם השם. איפה בודקים תשובה לשאלה כזאת? האמת היא שזאת לא הפעם הראשונה שנשאלו שאלה כזאת. זו לא פעם ראשונה שעם ישראל היה צריך ליהנוד טלאי. לפני... 600 שנה בערך, צרפת, כותב רבי שלמה אבן וירגה בספרו שבט יהודה, עמוד קנ"ט, דיבור המתחיל שנת קע"ז, ככה מתחיל הדיבור שם. והוא מספר שם שהקרדינל של המדינה ציווה על כל היהודים, לא נתן להם איזה מענק, כסף, איזה בית כנסת, ציווה על כל היהודים לענוד איזשהו מין... טלאי כזה בצורה של עיגול, כל אחד היה צריך ללכת עם הטלאי הזה, ואז הוא דן בשאלה האם מותר לצאת עם זה לרשות הרבים עם כזה טלאי. וזאת גם כן לא הייתה הפעם הראשונה. לפני אלף שנה בערך היה חי אחד מגדולי הראשונים, רבי יצחק בר משה, מחבר הספר מפורסם, אחד מהיסודות של ההלכה, ספר אור זרוע. הוא כותב שם בהלכות שבת סימן פ"ד. שגם בזמנם היו צריכים להנוד טלאי, אלה שמו את זה לגנאי, וככה לצאת מהבית לרשות הרבים. והוא נשאל שאלה, האם מותר בשבת לצאת ענודים באותו טלאי לרשות הרבים? ומה הייתה התשובה? על פי הגמרא שנלמד בעזרת השם היום, אז קודם כל נלמד את דברי הגמרא בעצמה. במשנה למדנו שאחד הדברים שאסור לצאת איתו לרשות הרבים ולא בחבול. אסור לצאת עם חבול לרשות הרבים. התחייבנו כשלמדנו את המשנה שבגמרא נסביר מה הכוונה כבול. אמר רבי ינאי, כבול זה איני יודע מהו. לא יודע מה זה. מה פרוש הוא לא יודע. היה שני דברים בזמנם שקראו לזה כבול, והוא לא ידע על איזה מבין הדברים המשנה מתכוונת. אי קבלה דעבדתנן, האם זה חותם שעושים לעבד, מין חותמת כזאת, שחלק עושים את זה מיתית, חלק עושים את זה ממתכת, והוא צריך ליהנוד את זה על עצמו, להראות לכולם שהוא עבד, עבד גם של מי, ואם זה אומרת המשנה שאסור לצאת לרשות הרבים, זה היה נקרא כבול. והדבר השני שנקרא כבול זה כיפה של צמר. הייתה איתה סבכה, אישה הרי צריכה לצאת עם כיסוי ראש, צריכה לכסות את השיער. איך היא הייתה מכסה את השיער? אז הדבר הבסיסי ביותר היה מה שנקרא סבכה, מין כובע שמכסה את השיערות. אבל בנוסף, נשים היו רוצות לצאת מקושטות יותר, אז היו לוקחים דבר שנקרא כיפה של צמר, וגם לא היו קוראים כבול. והיו מתחת לסבכה, היו שמים כזה מין לכיוון המצח, מין מתחת לסבכה לכיוון המצח, מין... סוג של דבר יפה כזה שהיה נותן עוד יופי לכיסוי ראש. אז הכיפה הזאת גם כן הייתה נקראת כבול, ולפי זה אם אנחנו מסבירים שמה שמשנה אומרת, שהם כבול אסור לצאת לרשות הרבים, הכוונה לחותם העבדים, אז יוצא שכיפה של צמר מותר כן לצאת כך לרשות הרבים. שפיר, דמי. כי לא חוששים, אולי תוריד את זה ברשות הרבים, להראות לחברות שלה, ואז היא תלך עם זר הבמות לרשות הרבים, כי היא לא רוצה להיות בחוסר צניעות, היא לא רוצה לגלות את שערות ראשה. עוד דילמה, אפשר להסביר הסבר אחר, מה הכוונה כבול? כיפה של צמר תנן. זה הכוונה אפילו לכיפה של צמר. אז תשאל איך היא תוריד את זה ברשות הרבים. נשים מאוד אה, אה, מוכשרות יכולות להוריד את הכיפה של צמר בלי שיתגלה שיער ראשם. אז אולי זה הכוונה, אולי חוששים שהם יורידו את זה ברשות הרבים ואז יבואו לטלטל את זה ארבע אמות. ואם לפי זה כל שכן קבלה דעבדה, ודאי שיאסור לה לצאת בחותם העבדים, שזה ודאי, יכול להיות שתרצה, כשהיא תהיה ברשות הרבים, להוריד את הקבלה דעבדה הזה, את החותם העבדים. היא רוצה להסתובב סוף כל סוף, מגיעה לאיזשהו אזור לא מוכר, איזה גינת משחקים עם הילדים, לא רוצה שכולם ידעו שהיא שפחה. אז היא אולי תרצה להסתיר את החותם העבדים הזה, ואז היא תבוא לטלטל את זה 400 ברשות הרבים. לכן כל שכן, שעם זה יהיה אסור לה לצאת אה, לרשות הרבים. אז אם כן, יש לנו כאן שתי אפשרויות, מה הכוונה כבול? או שזה חותם העבדים, או שזה מין קישוט יפה ששמים מתחת לכיסוי ראש. מביאה הגמרא על זה שתי דעות. דעה ראשונה, אמר רבי אבאו, מסתברא כיפה של צמרתנן, כך הרבה גורסים. יש גורסים את מה שכתוב כמאן דאמר כיפה של צמר תנן. בקיצור, רבי אבאו בא ואומר שלפי דעתו כבול הכוונה לאותה כיפה של צמר ששמים ממתחת לסבכה כלפי המצח. למה זה מסתברה יותר? השפת אמת מסביר שאתה אמור מכיוון שכמה שפחות יש. ברוך השם, עם ישראל הם כולם אה, בני מלכים. אין הרבה עבדים, אין הרבה שפחות. דבר שיותר מצוי, מן הסתם, על זה המשנה התכוונה. כבול היה יותר מצוי בזמנם שנשים יהיה להם. לכן מסתברה שהכוונה כבול כיפה של צמר. כן, זה היה יותר מצוי לאנשים. ותעניין המיוחיות, אפשר להוכיח את זה מדברי הברייתא, שכבול הכוונה כיפה של צמר. הברייתא אומרת, יוצא אישה באותם שני אה, תכשיטים, בכבול ובאיסטמה. לאן היא יכולה לצאת עם זה? לפי דעת הנקמה, רק לחצר. אבל לא לרשות ערבים. רק בחצר של הבית יכולה לצאת עם אותו אה, כבול ואיסטמה. ומה זה איסטמה? הגמרא תבהר בהמשך שזה היה מין גם כן סוג של אה, אה, חתיכת בד וכדומה, שהיו מכסים עם זה, אחרי שהיו מכסים את רוב השערות של הראש, עדיין היו יוצאים קצת שערות סרבניות אה, מחוץ לסבכה. אז היו מגלגלים אותם, וככה מכסים אותם עם אותו אה, איסטמה, כמו שהגמרא תכף תבהר. אז עם שני הדברים האלה היא יכולה לצאת רק לחצר, אבל לפי תנא קמא היא לא יכולה לצאת איתם לרשות הרבים. רבי שמעון בן אלעזר אומר, אף בכבול לרשות הרבים. המפרשים מסבירים, כבול ואיסטמה. עם שניהם היא לא יכולה רק לצאת בחצר, בחצר ודאי שהיא יכולה, אבל גם לרשות הרבים היא יכולה לצאת עם שני הדברים האלה. כלל אמר רבי שמעון בן אלעזר, כל תכשיט שהוא למטה מן הסבכה, יוצאים בו בשבת. כבול, איסטמה, אפשר עם זה לצאת לרשות הרבים בשבת. כי זה מכסה את השיער של הראש, והיא לא תבוא להסיר את זה בשבת, כשהיא נמצאת ברשות הרבים, כי היא רוצה שהשיערה יהיה מכוסה. וכל תכשיט שהוא למעלה מן הסבכה, על גבי הסבכה, אין יוצאים בו, כי חוששים. אחרי הכל זה תכשיט כזה יפה, אולי תסיר את זה מעל גבי הסבכה, להראות לחברותיה את היופי של הקישוט שיש לה על הסבכה. לכן אין יוצאים בו. אבל בכל אופן רואים מכאן שאותו כבול נמצא מתחת לסבכה. זה ודאי לא הכוונה חותם העבדים שלא היה מקום שלא היה באזור הסבכה. חותם של העבדים היו שמים על הבגד, איפה שהכיס ששמים שם, ככה כנגד הלב, או על גבי הצוואר. שם היו שמים בדרך כלל את החותם של העבדים, לא באזור הסבכה. אז אם רבי, רבי שמעון בן אלעזר אומר לגבי, הס, לגבי הכבול, שזה קשור משהו למתחת לסבכה, שם היו שמים את זה, סימן שכבול הכוונה למה? לכיפה של צמר. טוב, אחרי שהוכחנו שכבול הכוונה לכיפה של צמר, שזה דעתו של רבי אבאו, שואלת הגמרא, מהי איסטמה? מה בכלל הכוונה של איסטמה? זה אומר, היו... כמו שכבר ביארנו, אמר רבי אבאו, זה הכוונה לביזיוני, מהי ביז... מה ביזיוני? מה הכוונה? אמר אביי, אמר בשם רב, הכוונה לקל יפרוך, איזה מין מצנפת שהאישה נותנת מתחת, ל... אה... מתחת לאותו סבכה, שזה יכסה את שאר הסערות שהיו יוצאות מחוץ לסבכה. טוב, תנו רבנן. נ... שלושה דברים נאמרו באיסטמה, באותו... מצנפת שמכסים איתה את שאר הסערות הקטנות. אותה איסטמה לא הייתה עשויה על ידי שלקחו צמר, טובעים אותו לחוט, אחר כך סרקים אותו, הורגים אותו, זה לא היה עשי בצורה שמייצרים בד רגיל, אריג רגיל, אלא זה היה לבד כזה, דחוס, צמר דחוס. ולכן, נאמרו בו שלושה דברים נאמרו בו. עכשיו, שניים מתוכם זה בגלל שהוא עשוי בצורה של לבד. דבר ראשון, אין בה משום כלאיים. כלאיים, הכוונה במילים אחרות, שעטנז. אסור לטוות בגד מצמר ופשתן ביחד. אבל אם יש לנו כאן איסטמה מצמר, אין איסור של כלאיים לטפור בו פשתן. למה? כי הוא לא עשוי כמו המילה שעטנז. שעטנז... זה בעצם מרמז, שעטנז, זה שלוש מילים שואה, תבוי ונוז. זה שלושת השלבים של ההריגה של הבגד. אבל זה דווקא בגד כזה שעבר שואה, תבוי ונוז. זאת אומרת שהלכו, סרקו את הצמר, תבו אותו ועשו ממנו הריגה, כמו שרש"י מבאר, שזה שלושת השלבים. אבל אם זה לא נעשה בצורה כזאת, אלא פשוט דחסו את הצמר כמות שהוא, זה נקרא לבד, וככה היו עושים את האיסטמה. אז בזה לא שייך כלאיים, כי זה לא שעטנז, לא עבר את השואה, תבוי ונוז. ודבר נוסף, בעקבות זה, שזה עשוי בצורה של לבט, בצורה של צמר דחוס, אינה מטמאה בנגעים. הרי נגע צרעת יכול להיות או על גבי אדם, או על גבי בגדים, או על גבי בית, נגעי בתים. נגעי בגדים זה הכוונה שיש איזשהו כתם על גבי הבגד, ואם הכהן בא והוא רואה שזה עומד לפי הקריטריונים של טומאה, הוא מטמא את הבגד. אבל אם הוא מגלה שהבגד הזה עשוי מלבד, והוא לא שואה טבוי ונוז, הוא לא טבוי בצורה רגילה כמו כל הבגדים, אז לא שייך בזה תאומת נגעים. למה? כי לגבי תאומת נגעים כתוב בגד, ולגבי שעטנז גם כתוב את המילה בגד, לומדים גזירה שווה מנגעים לשעטנז, כמו שבשעטנז אנחנו צריכים, שהבג... כדי שהבגד יהיה לו דין של שעטנז, שהוא יהיה טבוי והרוג בצורה של תביעה, ככה גם לגבי äh, נגעים, בשביל שיהיה דין של נגעים, צריך שהוא יהיה תבוי. אם הוא לא תבוי, אין בו דין של נגעים. דבר שלישי, מה שכבר למדנו, לפי דעת הנקמה, ואין יוצאים בה לרשות הרבים בשבת. למה? מכיוון שזה תכשיט, יכול להיות שהיא תראה את זה לחברותיה. כל מה שהיה דעת הנקמה. משום רבי שמעון, רבי שמעון בר יוחאי, אמרו דבר רביעי, שנאמר באיסטמה, אף אין בה משום מטרות קלות. לא נוהג באותה איסטמה, אותה גזרה שגזרו בזמן המצור שצרו על ירושלים לפני חורבן בית המקדש על ידי טיטוס. בשביל לבטא את הצער, תקנו חכמינו זכרונם לברכה שהכלות לא התקשטו בתכשיטים מאוד מיוחדים. היה מין תכשיט שנקרא עטרות קלות, שהיה עשוי מזהב, מכסף וכדומה, אמרו שלא התקשטו יותר עם עטרות קלות, אבל עם האיסטמה הזה שעשוי מבד, זה התירו להם להתעטר. טוב, עד כאן זה דברי רבי אבהו, שהוא סובר שכבול, הכוונה, כיפה של צמר. ושמואל אמר, כמו האפשרות השנייה. כבול, הכוונה קבלה דאבדתנן, חותם של עבד, שעם זה אסור לצאת לרשות הרבים בשבת. שואלת הגמרא, ומי אמר שמואל הכי? וכי ייתכן שככה שמואל אמר? והאמר שמואל יוצא העבד בחותם, שהיה מיתית, שבצווארו, שכמו שרשרת כזאת, אז בטיליון שמו לו מין חותמת של עבדות. מותר לעבד לצאת עם החותמת הזאת לרשות הרבים, אבל לא בחותם שבכסותו. אם זה נמצא על הבגד, אסור לו לצאת עם כזה חותם לרשות הרבים. אבל בחותם שבצווארו מותר לו כן לצאת, לפי דעת שמואל. מה ההבדל? הגמרא תבהר תכף, כן? אבל בכל אופן רואים מפה שיש מקרה אחד של חותם עבדים. לפי דעת שמואל, שבאותו מקרה מותר לצאת עם החותם הזה לרשות הרבים. אז איך אתה אומר שלפי שמואל באופן גורף אין אפשרות לצאת עם חותם של עבדים לרשות הרבים? עונה הגמרא תלוי מי זה שנתן את החותם הזה לעבד. לא קשיא, עד העבד לירבי. מה ששמואל התיר לצאת עם החותם לרשות הרבים זה כשהאדון הוא זה ששם את החותם על גבי העבד. כשהעבד מסתובב ברשות הרבים עם החותם הזה, אין לו את התעוזה ללכת ולהוריד את החותם, שמא האדון יתפוס אותו ויעניש אותו. לכן אין חשש שהעבד יוריד את החותם ברשות הרבים, מותר לו ככה לצאת, אין חשש שהוא יטלטל את זה ארבע מאוד ברשות הרבים. מה ששמואל אמר, שאסור לצאת עם חותם לרשות הרבים, כי חוששים שמא יוריד את זה, מדובר דאבד אי ולנפשי, למען הסדר הטוב. כדי שכולם ידעו מי האדון שלו וכדומה, הוא בעצמו שם על עצמו את החותם של העבדים הזה. ובמקרה כזה, גם אם הוא יוריד את זה ברשות הרבים, אף אחד לא יכעס עליו. אז, אז לכן, אסור לו לצאת ככה לרשות הרבים, כדי שלבוא להוריד את זה ולטלטל את זה 400 ברשות הרבים. שואלת הגמרא, רגע. במאי עוקמת לידי שמואל, זאת אומרת, לפי איזה אפשרות עוקמת את מה ששמואל התיר לצאת בחותם של עבדים אה, לרשות הרבים, כשזה נמצא על הצוואר שלו. דאבדלי רבי, כשהאדון הוא זה ששם את החותמת לעבד, ולכן לא חוששים שהעבד יוריד את החותם ברשות הרבים? אז אם כן, בחותם שבכסותו המיילוא. למה אתה מחלק אם החותמת נמצאת בצווארו, או שהחותמת נמצאת בכסותו? למה כשזה נמצא בכסותו, אסור לו ככה לצאת? לרשות הרבים. לתרץ את הגמרא דילמה מפסק. חוששים שמא החיבור של החותם ייפסק וזה ייפול, לא, זה יישבר. עכשיו זה עשוי מטיט, הוא לא ילך עכשיו לאסוף את השברים להביא לרבו, הרבו יגיד לו תודה רבה, אני לא צריך את זה, אני יכול לעשות לך חדש, זה בסך הכל טיט. אבל מה כן החשש? ומרטט, העבד לא מעיז עכשיו לבוא לאדון. אתה הורדת את החותמת הזאת כי אתה לא רצית שיידעו שאתה עבד. נכון, אתה מתבייש בזה. בסדר, אבל בכל זאת, אתה עבד, אני האדון, מה פורש הורדת את זה? יכול להיות שהאדון נכעס עליו? אז מה הוא עושה בשביל להסתיר? מקפל לי, הוא מקפל את הבגד עד המקום איפה שהיה אמור להיות החותם, ומחית לה כתפי, והוא שם את הכפלים על כתפו. ואם כן... הוא הרי מטלטל את הבגד שלא כדרך טלטול שלו, זה לא כדרך מלבוש, זה מסוי, זה כמו... כשמטלטלים בגד, כשהוא מקופל על הכתפיים, זה נקרא מסוי. ואסור לטלטל ככה ברשות הרבים. מה הראייה לזה? כדי רבי יצחק בר יוסף. דמה רבי יצחק בר יוסף אמר בשם רבי יוחנן, היוצא בטלית מקופלת ומונחת לו על כתפו בשבת, חייו חטאת אם הוא עושה את זה בשוגג. אז אם כן, זה החשש שבשביל זה אמרו כשהחותמת נמצאת בכסותו, אסור לו ככה לצאת לרשות הרבים, שמא אם זה ייפול, הוא יבוא להסתיר את זה על ידי שהוא יקבל את הבגד וירכיב את זה על כתפו, אז מלכתחילה לא רצינו להגיע לצ... לבעיה הזו. וכי עדה אמר לשמואל הרב חינן אברשילה, שמואל אמר פעם לרב חינן אברשילה, היה, לפי איך שרש"י מבאר, הרבנים היו מחולקים בבבל, היו חלק שהיו תלמידים של הישיב... אחת הישיבות הגדולות שבבבל, והם היו כפופים לישיבות האלה. והיו רבנים שהיו כפופים לראש הגולה. כל הרבנים שהיו כפופים לראש הגולה, היו שמים איזושהי חותמת כזאת, כמו כל העובדים של ראש הגולה, שלדעת שהם שייכים לראש הגולה, הם כפופים לראש הגולה. זה ככה היה הסדר. והראש הגולה מאוד הקפיד שכולם יהיה להם את הסמל הזה. אז שמואל אמר לרב חיננה ברשילה, אתה הרי מהאנשים של ראש הגולה, ויש לך גם כן חותמת כזאת. האם מותר לך לצאת איתה לרשות הרבים? אז ככה, כול הורבנן דבר יש גלותא, לא ליפקו בשר בלי חתימי. כל אלה לא יצאו בטלית שיש עליהם את החותם, שהם שייכים לבית הנשיא, לבית ראש הגולה. חוששים שאם ייפול להם החותמת, הם ירצו להסתיר שנפל להם, כי הראש הגולה היה דמות מאוד סמכותית, היה לו השפעה גדולה, והם לא רצו שהוא יכעס. אז אולי הם יקפלו את הטלית ויישאו את זה על כתפיהם, כמו שאמרנו. לבר מנח. אתה, יש לך יחס אחר אצל, אצל אנשים של ראש הגולה, אתה רב חינן אברשילה, מאוד סומכים עליך. אף אחד לא יחשוב שאתה הורדת את החותמת הזאת. לכן לך מותר לצאת עם זה לרשות הרבים. דלא קפדיה לך דבר יש גלותא, הם לא מקפידים עליך, אז גם אם אתה בסוף ייפול לך החותמת הזאת, אתה לא תנסה להסתיר שזה נפל לך, כי גם יודעים שאתה לא עשית את זה בשביל למרוד בהם, אתה נאמן ביניהם. לכן מותר לך לצאת עם החותמת הזאת לרשות הרבים, כי גם אם זה ייפול, אתה לא תטרח לקפל את הטלית בשביל להסתיר את זה. הסוגיה הזאת, של החותם העבדים, שנמצא על הבגץ, מוכיח האור זרוע מה יהיה הדין לגבי טלאי, שהאויבים, אויבי ישראל מאומות העולם, מכריחים את עם השם ליהנות על גבי בגדיהם. לכאורה מדברי הגמרא, מוכח שאם האדון הכריח והטביע את החותמת על גבי העבד, על גבי הבגד של העבד, אסור לעבד לצאת עם אותו חותם לרשות הרבים בשבת, אם זה נמצא בכסותו. והטלאי הזה היה בבגד, אז אולי נאסור לצאת כך לרשות הרבים. אבל האור זרוע מביא סברה. בשם רבו, רבנו שמשון בן אברהם, המכונה השר מקוצי, להתיר לצאת עם הטלאי הזה לרשות הרבים בשבת. והוא מבאר שם, שמכיוון שהבגד הזה הרי תפור, הטלאי תפור על גבי הבגד, הוא הופך להיות בטל לבגד, וכמו שמותר לצאת עם הבגד לרשות הרבים, מותר לצאת גם עם אותו טלאי. הרי מביא את האור זרוע, בסימן שא סעיף כג, והוא מביא את דבריו להתיר, והמגן אברהם שם בסעיף קטן ל"ד באמת מביא את הסברה הזאת להתיר. האור זרוע בעצמו מביא טעם להתיר, שמכיוון שהולכים עם אותו טלאי כל השבוע, אז אם כן, זה הופך להיות כמו בגד, כמו מלבוש, ולכן מותר לצאת עם זה לרשות הרבים, המשנה ברורה בסעיף קטן פ"ג מביא גם את הטעם הזה. להלכה למעשה זה מותר, יהי רצון שזה יהיה הלכה, אבל לא למעשה. גופה אמר שמואל, יוצא העבד בחותם שבצווארו, עם טליון כזה שנמצא לו על הצוואר, אבל לא בחותם שבכסותו, ומביאה הגמרא שיש באמת ברייתא שכותבת בדיוק כך, ונתבונן בדברי הברייתא, כי תכף הגמרא תביא ברייתא שסותרת. תעניין עמיחי, ברייתא שכותבת במפורש, יוצא העבד לרשות הרבים בשבת בחותם שבצווארו, אבל לא בחותם שבכסותו. שואלת הגמרא סתירה לזה מברייתא אחרת ורמיניהו. לא יצא העבד בחותם שבצווארו. איך אתה אומר בברייתה הקודמת שהוא כן יוצא בחותם שבצווארו? פה כתוב שאסור! וגם לא בחותם שבכסותו, שזה באמת גם בברייתה הקודמת היה כתוב, אבל יש פה סתירה בין שתי ברייתות. האם מותר לצאת, עבד, <קד> האם מותר לצאת בשבת לרשות הרבים בחותם שבצווארו? ברייתה אחת אומרת שמותר, והברייתה השנייה אומרת שאסור. כאן הברייתה מכניסה אותנו לעוד סוגיה אחרת, לעניין טומאה וטהרה. טומאה וטהרה, אדם מקבל טומאה. כלים מקבלים טומאה. אוכל מקבל טומאה. משקה מקבל טומאה. אבל דבר שהוא לא כלי, לא מקבל טומאה. עכשיו, אותה אותו חותמת, האם הוא נקרא כלי? אומרת הברייתא, זה וזה, גם החותמת שבצווארו וגם החותמת שבכסותו, לא נקראת כלי. הן מקבלים טומאה. רגע, אולי זה תכשיט? זה לא תכשיט, זה עשוי עבדות, זה השפלה אפילו. ממשיכה ברייתא. עוד הלכות שקשורות לדברים שעבד יש לו, האם מותר לו לצאת עם זה לרשות הרבים או לא. ולא יצא העבד בזוג שבצווארו. היו שמים לו כזה פעמון בצוואר, אסור לו לצאת עם זה לרשות הרבים. אבל יוצאו בזוג שבכסותו, אם זה נמצא תפור על הבגד, מותר לו לצאת עם זה לרשות הרבים עם הפעמון הזה. עכשיו, פעמון זה וזה, בין אם זה על צווארו, בין אם זה טפו בכסותו, מקבלים טומאה, כי זה תכשיט, פעמון זה דבר יפה. עד כאן דיברנו לגבי עבד, עכשיו עוברת הברייתא לגבי בהימה. ולא תצא בהימה, לא בחותם שבצווארה, ולא בחותם שבכסותה, זה היה מין בגד שעושים לה בהימה, שלא יהיה אה, לה קר. ולא בזוג, כוונה פעמון שבכסותה, ולא בזוג שבצווארה. זאת אומרת, לגבי בהימה אין שום אופן שיהיה מותר לה לצאת, לא עם שום חותמת שהיא ולא עם שום פעמון שהוא. וכן, זה וזה אין מקבלים טומאה. כל סוגי החותמות, כל סוגי הפעמונים של בהימה, לא מקבלים טומאה. למה? הרי זה תכשיט, אין תכשיט לבהימה. חיים לא תראה בהימה שהולכת עם שעון זהב. אין תכשיט לבהימה. תכשיט שבהימה לא מקבל טומאה. בכל אופן, רואים בברייתא, כבר בתחילת הברייתא... שחותם שבצווארו אסור לעבד לצאת עם זה לרשות הרבים. זאת את הברייתא שאמרה, הברייתא הקודמת, שיוצא העבד בחותם שבצווארו. הגמרא מנסה לתרץ את הסתירה בין שתי הברייתאות. למה הברייתא שמתירה לצאת בחותם שבצווארו, דאבד לרבי, שאדון עשה את החותם לעבד, אז העבד לא מעז להוריד את זה ברשות הרבים, אז הוא לא יבוא לטלטל את זה לכן מותר לו לצאת עם אותו חותם לרשות הרבים. והא, הברייתא שאוסרת מדברת במקרה, דאבד אי הוא לנפשי, האבד עשה את החותם לעצמו, וגם אם הוא יוריד את זה, אף אחד לא יקפיד עליו, לכן יש חשש שכשיוצאים את זה לרשות הרבים, אולי הוא יוריד את זה, ויבוא לטלטל את זה, ארבע מאוד ברשות הרבים, יש הבדל. אומרת הגמרא, לא, אתה לא צריך לתרץ ככה את הסתירה בין שתי הברייתאות. אידי ואידי דאבד לרבי, שתי הברייתאות גם דעות שמתירה, גם דעות שאוסרת, מדובר פה על אותו חותמת שאווד לרבי, רק שעשה לו רבו ואם זה ייפול, העבד לא מעז להשאיר את זה באמצע רשות הרבים. אולי חלילה הוא יבוא להרים את זה ולטלטל את זה ארבע עמוד ברשות הרבים כדי להחזיר את זה לרבו. מדובר פה בשל מתכת. וכאן הבעיה שמטרה מדברת בשל טית, חותמת זולה, שעשייה אמיתית, ואם זה נשבר, יבוא לאדון, האדון יעשה לו חדש, אולי הוא יבוא לקחת את הטית הזה בחזרה ולטלטל אותו. כי הרב נחמן אמר בשם רבא ברבוע. כשעבד יוצא עם דבר, שהמקפיד עליו רבו שהדבר הזה לא יאבד, אין יוצאים בו. אז שהעבד לא יצא עם זה לרשות הרבים בשבת, כי חוששים שמא זה ייפול, ואז העבד מרוב פחד ילך לטלטל את החפץ הזה 400 ברשות הרבים, כדי שלא יקפיד עליו האדון, למה איבדת לי את החפץ הזה. אבל דבר שאין מקפיד עליו רבו אם זה יאבד או לא, יוצאים בו, מותר לצאת עם זה לרשות הרבים ולהלכה במה שנוגע לענייננו. דוגמה הטובה ביותר לגבי חותמת. אם החותמת הזאת עשויה ממתכת, ורבו מקפיד שיחזיר חזרה את החותמת, השקעתי בזה הרבה כסף בחותמת הזאת, אל, תקר, אל תאבד לי את זה, אז העבד מפחד, אם זה ייפול לו ברשות הרבים, אבל הוא תתן לזה ארבע עמוד בשבת. לכן אסור לצאת עם זה מלכתחילה לרשות הרבים. אבל לעומת זאת, אם החותמת היא של טיט, שגם אם זה יאבד, האדון לא יקפיד, מותר לעבד לצאת עם זה לרשות הרבים בשבת. אחי אינם מסתבר, באמת מסתבר, שמה שהברייתא אוסרת, זה מדובר על חותם שעשוי ממתכת. בדיק זה וזה, בין חותם של כסותו, בין חותם שבצווארו, אין מקבלים טומאה. עכשיו, מה פוש? זה שזה חותמת לכן זה לא מקבל טומאה? ואם זה היה כוס, זה כן היה מקבל טומאה? כוס מיתית מקבלת טומאה? לא. אז מה פוש? מה החידוש שהחותמת לא מקבלת טומאה? זה מה שאומרת הגמרא. היא אמרת בישלמה של מתכת, שאותה חותמת שבצווארו או בכסותו, מדובר פה בחותמת יקרה ממתכת, האני כשעשו מהמתכת חותמת, זה לא מקבלי טומאה. רק החותמת לא מקבלת טומאה, כי זה לא נחשב כלי, זה לא נחשב תכשיט, בטח שלא. זה, זה גנאי. זה לא מקשט אותו בכלל, לא היה מעדיף להוריד את זה. אבל זה בגלל שזה, מתכ... בגלל שזה מתכת, אז אם זה חות... ברגע שעושים מהמתכת חותמת, זה לא מקבל טומאה. אבל אם היו עושים מהמתכת כלי אחר, הכלים דידהו מקבלי טומאה. מקבלים טומאה. ליה יעמוד בשל טיט. תא... תגיד מדברת על חותמת של טיט, נו באמת. זה וזה הם מקבלים טומאה, שמעת? אם זה חותמת של טיט זה לא מקבל טומאה, ואם זה לא חותמת, סתם כלי מיטית, כן מקבל טומאה? גם לא מקבל טומאה. כן, רק אה, הנה יהודה לא מקבלי טומאה, רק החותמות שעשויות מיטית לא מקבלות טומאה, הכלים דדהו מקב... מקבלי טומאה, הכלים שעשויים מיטית מקבלים טומאה, מה פתאום? ועתניה ברייתה, כלי אבנים, כלים שעשויים מאבן, כלי גללים, הם עושים מצוות בקר יבשה כלים, וכלי אדמה, שזה בעצם כלי מיטית, זה לא כלי חרס, כלי חרס, הם... היו צורפים את זה אחר כך בכבשן, זה לא היה נצרף בכבשן. אין מקבלים טומאה לא מדברי תורה וגם לא מדברי סופרים, גם לא מדרבנן. אז מה, חותמת מיתית לא מקבלת טומאה? שום כלי מיתית לא מקבלת טומאה, זה לא בגלל שזה חותמת. אלא מה חייבים לומר שמדובר פה בחותמת של מתכת? כי זה חותמת, זה לא מקבל טומאה. אם זה היה כוס, בטח שזה היה מקבל טומאה. ולכן הבא מדברת בשל מתכת, אלא שמע מינה של מתכת, שמע מינה. למדנו ברייתה שמפרטת את הדברים שעבד נוהג ללכת איתם, האם מותר לו לצאת עם זה לרשות הרבים או לא. אמר מר, באותה ברייתה למדנו שהעבד ולא יצא בזוג שבצווארו. את שעושים לו על הצוואר, תולים לו בצוואר, אבל יוצא הוא בזוג שבכסותו. כשיש לו פעמון בבגד מותר לו כן לצאת, אם זה לרשות הרבים. שואלת הגמר, זוג שבצווארו אמה היא לא. למה אתה עושה עליו לצאת לרשות הרבים כשיש לו את הפעמון על גבי הצוואר? דילמה מפסיק ועטל, אולי ועטל לו... א חוט והפעמון ייפול והוא יבוא, ירים את זה, להחזיר את זה לאדון כדי שהאדון לא יכעס? זוג שבכסותו נעמל יחוש דילמה מפסיק ועד תל יטויי. למה אתה מתיר לאותו עבד לצאת כשיש לו פעמון תלוי על הבגד? גם הפעמון הזה יכול להיות שזה ייפול לו פעם ברשות הרבים, יקרה לו החוט ויפול לו ברשות הרבים והוא יבוא להרים את זה ולהביא את זה לאדון. מתרצת הגמרא הכה במאי עסקינן דמיכה בי מומחא, זאת אומרת הוא הרג את הפעמון בבגד. אנחנו לא חוששים עד כדי כך שהתפרים ייקראו. וזה ייפול. לעומת זאת שזה סתם פעמון על הצוואר, זה יכול כן ליפול על זה, כן חוששים. וכתבונא ברי דרב יהושע, דאמר אבונה הונא ברי דרב יהושע, כל תכשיט שהוא הרוג ותפור בבגד, לא גזרו עליו לא לצאת בו ברשות הרבים, כן חשש שמא הוא ייפול. דרך אגב, זה גם כן הסברה שאמר השר מקוצי, רבי שמשון מקוצי, שמכיוון שאותו טלאי, שעלוי הולכים עם שם בכל הגזרות, זה היה תפור בבגד, אז אין בעיה, זה בטל לבגד, ואין בעיה לצאת עם זה לרשות הרבים. טוב, הברייתא גם פירטה את הדברים שבהמה נוהגת לצאת איתם, חותמת ופעמון. אמר מה, בברייתא למדנו, לא תצא בהמה לא בחותם שתולים לה בצווארה. ולא בחותם ששמים לה בכסותם, הדבר שעושה לה שלא לקר, ולא בזוג פעמון שבצווארה, ולא בזוג שבכסותה. זה וזה אין מקבלים טומאה. זאת אומרת, אם נגיד במילים קצרות, כל סוגי החותמות והפעמונים, אסור לצאת איתם לרשות הרבים ולא מקבלים טומאה. שואלת הגמרא, וזוג דבהמה אין מקבלים טומאה? פעמון של בהמה לא מקבלת לטומאה? ורמינו, אני אשאל אותך סתירה מברייתא מפורשת. זוג של בהמה, פעמון של בהמה, טמאה, זה כן מקבל טומאה. אם כן, כבר יש לנו סתירה. ברייתא אחת אומרת שפעמון של בהמה מקבל טומאה, ברייתא אחרת אומרת שפעמון של בהמה לא מקבל טומאה. תכף הגמרא תתרץ, תלוי אם יש שם את הענבל, דהיינו את הלשונית הזאת שמקשקשת או לא, נראה מיד. בכל אופן ממשיכה הברייתא ומדברת על פעמונים שנמצאים במקומות נוספים. ושל דלת. היו כאלה שהיו קובעים פעמון על גבי הדלת. אולי כדי שכשהדלת נפתחת או נסגרת, מיד ישמעו. הפעמון הזה, טהובה. למה? הפעמון מחובר לדלת, הדלת מחוברת לקרקע, וכל דבר שמחובר לקרקע לא מקבל טומאה. פעמון שהיה בעבר פעמון של דלת, ותלשו אותו מהדלת, והסעו לבהמה, תלה אותו על גבי בהמה. טמאה. מיקרנו לאבא זה מקבל טומאה, כי הוא חשב על זה לבהימה. עד עכשיו זה לא היה מקבל טומאה, אבל עכשיו הוא הוריד לזה תורת קבלת טומאה על ידי שהוא חשב על הפעמון שהוא מייעד אותו לבהימה. אבל במקרה הפוך, אם בהתחלה זה היה פעמון של בהימה, שזה קיבל טומאה ועשאו לדלת, הוא הוריד את זה לגבי הבהימה וקבע את זה בדלת, אף על פי שחיברו לדלת וקבעו במסמרים, הוא עדיין טמא מקבל... טומאה. למה? מה ההבדל? למה כשהפעמון לא קיבל טומאה ברגע שקבעת אותו לבהימה, הוא מתחיל לקבל טומאה, ופעמון שכבר מקבל טומאה לא יורד מטומאתו אפילו שקבעת אותו בדלת? מבארת הגמרא שכל הכלים שהם עדיין לא מקבלים טומאה, כי הרי הכלל הוא שעד שהדבר לא נחשב כלי שאפשר להשתמש איתו למטרה שלשמה של הוא נועד, הוא עדיין לא מקבל טומאה. סתם חפץ שהוא לא כלי, אין סיבה שקבל טומאה. אבל אחרי שהכלי הזה התחיל לקבל טומאה, בשביל שהוא יקבל טומאה מספיק מחשבה. כל הכלים יורדים לידי טומאתן במחשבה. זאת אומרת, פעמון, כל זמן שלא חשבו על הפעמון הזה שהוא מיועד לבהמה, הוא לא מקבל טומאה. אם יעדו אותו לדלת הוא לא יקבל טומאה, אותו פעמון. אבל אם יעדו אותו לדלת הוא לא יקבל טומאה. אבל ברגע שחשבו שמייעדים אותו לבהמה, באותו רגע הוא מקבל טומאה. במחשבה לבד, אבל ואין עולין מידי טומאתם. אחרי שהוא כבר מקבל טומאה, בשביל שהוא יחזור חזרה להיות פעמון שלא מקבל טומאה, אלא בשינוי מעשה. צריך לשנות את הפעמון עצמו, לעשות שינוי מעשה בכלי. אבל כאן, כשרק ייעדו אותו לדלת, קבעו אותו בדלת, אבל לא, שינו... לא עשו לו שינוי מעשה בפעמון הזה, אז הוא עדיין יקבל טומאה. אבל על כל פנים נשאלת השאלה, לגבי פעמון, של בהימה, מקבל טומאה או לא מקבל טומאה? זו סתירה בין שתי ברייתות. מביא הגמרא תשובה, לא קשייה, הא, הברייתה שאומרת שפעמון של בהימה מקבל טומאה, מדובר פה דאיתלי ענבל, שיש בפנים כזה מין מקוש, כזה מין לשונית שמקשקשת בתוך הפעמון, זה מקבל טומאה. למה? כי בין כלי ובין תכשיט שמיועד לבהימה לא מקבל טומאה, רק אם הוא יועד לאדם הוא מקבל טומאה. מסביר תוספות, ברגע שה... הפעמון הזה עושה קול, ואתה קובע אותו על גבי בהימה, זה כלי שמיועד לתשמיש אדם. מה זה קשור לאדם? האדם שומע איפה הבהימה שלו נמצאת לפי הקול של הפעמון. אז זה כלי תשמיש של האדם, ולכן זה מקבל טומאה. אבל הא, הברית שאומרת שפעמון של בהימה לא מקבלת לטומאה, מדובר פה דלת לי ענבל, אין בו את המקוש הזה, את, ה, את הלשון שמקשקשת, לכן זה לא מקבל טומאה, כי זה לא משרת שום דבר את האדם. מה תגיד לי, תראה איך זה מקשט את הבהמה, תכשיטים של בהמה, לא מקבלים טומאה. שואלת הגמרא, מה נפשך? למה אתה אומר על אותו פעמון, אם יש בו ענבל, הוא מקבל טומאה, ואם אין בו ענבל, הוא לא מקבל טומאה? אם מנה הוא, אם פעמון של בהמה נחשב כלי, אף על פי דלת לי ענבל, גם אם אין בו ענבל, זה תכשיט של בהמה, אז צריך לקבל טומאה. והיא לאו מנה הוא, אם זה לא נחשב תכשיט, כי אין תכשיט לבהמה, כמו שזה האמת, ענבל אלי לימנה, זה שיש בפנים את הפעמון, זה מה שהופך אותו להיות כלי? מה, בגלל שהוא משמיע קול? אומרת הגמרא, אין, זה שיש פה ענבל. והוא מקשקש בתוך הפעמון, והפעמון משמיע הכל, זה הופך להיות כלי תשמיש לאדם, כמו שאמרנו, דברי תוספות. כי דרבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, דאמר רבי שמואל בר נחמני, אמר בשם רבי יונתן, מניין למשמיע קול בכלי מתכות. כלי מתכת, כמו פעמון שמשמיע קול, שהוא מצלצל, פעמון שהוא טמא ומקבל טומאה. שנאמר, כשעם ישראל יצאו למלחמה במדיין, והם בזזו שם כל מיני כלים יקרים, והם היו צריכים לתאר את זה. כתוב שם, כל דבר אשר יבוא באש, צריך להגעיל אותו, ללבן אותו, תעבירו באש. עכשיו, למה כתוב דבר, כל דבר? היה מספיק שכתוב, כל אשר יבוא, יבוא באש. הפסוקים שם מדברים על כלים, אף אחד לא היה טועה. המילה דבר מיותרת לכאורה. זה בא להגיד לשון דיבור. אפילו כלי שמשמש לדיבור, להשמיע קול, כמו פעמון, יבוא באש. אבל את מי הוא משרת הכלי הזה? את האדם, ולכן הוא מקבל טומאה, רק אם יש בו ענבל. שואלת הגמרא, רגע, הברייתא שכותבת שפעמון של בהמה לא מקבל טומאה, במה יוקימתא? באיזה מקרה היא מדברת? בדלתלי ענבל. מדובר שאין שם ענבל. רגע, בוא נראה את אותה ברייתא, נקרא שם מה שכתוב באמצע הברייתא, בחלק האמצעי. אמה מציאתא, בוא נקרא את זה ביחד. כותבת שם הברייתא ככה, ולא, כשמדברים על עבד, אחרי סוף הברייתא מדברת על בהמה, תחילת הברייתא מדברת על עבד, שם באמצע, ככה באמצע דברי העבד, ההלכות של עבד כתוב, ולא יצא העבד בזוג, בפעמון שקבוע בצווארו, אבל יוצאו בזוג שתפור בכסותו, זה וזה מקבלים טומאה. רגע, אתה מדבר איתי על פעמון שאין בו ענבל? אין בו ענבל, הוא לא מקשקש, הוא לא משמיע קול. אידלתלי ענבל ממקבלי טומאה? מה, פעמון הזה בכלל מקבל טומאה? זה וזה מקבלים טומאה. זה לא מקבל בכלל טומאה, לא זה ולא זה. לא אם זה בצווארו ולא אם זה בבגדו. מה הראייה שלי? תראה ברייתא מפורשת, הוא רמין הוא. העושה זגין למכתשת. כשהיו מפטמים את הסממנים של הקטורת, יש כלל שהקול יפה לה בסמים. קול שמשמיעים, הבשמים, זה הופך את הבשמים להיות משובחים יותר. ולכן כשהוא שוחק את הסממנים, הוא היה אומר הדק היטב, היטב, הדק. מפני שהכל היה יפה לבשמים. לכן כשרצו אה, לפטם את הבשמים, את, את הסממנים של הקטורת, אז היו עושים שם פעמונים, כדי שהכל ישבח את הקטורת. אז אותם פעמונים, אם יש להם ענבל, טמאים. אין להם ענבל טהורים, כמו שמיד נראה. מקרה נוסף שתולים פעמונים. ולהריסה. יש הרבה בתים שקשה מאוד להרדים את הילדים, את התינוקים. בוכים ולא מצליחים להירדם. יש שאיצה טובה. הבריתה מביאה, מה היו עושים? היו לוקחים פעמונים וקובעים אותם בהריסה. ואז כשמנענעים את ההריסה הלוך וחזור, הפעמונים האלה מקשקשים ומשמיעים קול, והתינוק מתרגל לקול הזה וזה מרדים אותו. אז הפעמונים האלה שקובעים להריסה שהתינוק נמצא שם, וכן אותם פעמונים שתופרים ולמטפחות ספרים, ספרי תורה, היו תופרים למטה כאלה פעמונים, שכשה... מלמד תינוקות, הולך עם הספר תורה ברחוב, הפעמונים מקשקשים, והילדים שומעים, הנה הרב כבר מגיע, בוא נלך נלמד בבית המדרש, הרב כבר הגיע, הנה שמענו את הפעמונים שמקשקשים בספר תורה, נשמע קולו בבואו אל הקודש עד צאתו, וכולם מתאספים אה, ל, לכל הפעמונים האלה. כל אותם פעמונים, וכן, למטפחות תינוקות. תופרים על הבגד של הילד, של התינוק, פעמון, למה? כי פתאום ההורים לא שומעים את הילד, מחשיד אותם. כשאתה לא שומע את, את התינוק הרבה זמן, זה מחשיד, לך תדע, אולי הוא שפך שק שלם של קמח, אולי הוא הפך את כל התפוחי האדמה, אי אפשר לדעת מה קורה איתו. אז איפה עכשיו התינוק נמצא? לך תחפש אותו. יש חבילה, שלוש מפלסים, לך תחפש אותו עכשיו. אז היו עושים לו פעמונים מיוחדים, וכל מקום שהוא הולך, מקשקש הפעמונים, והיו שומעים איפה הוא נמצא, מיד מעטרים אותו, מביאים אותו בחזרה למקומו. אז אותם פעמונים, תלוי. אם יש להם ענבל, יש להם את הלשונית הזאת טמאים, מקבלים טומאה, אין להם ענבל, טהורים! עכשיו, אם הפעמונים האלה היה להם בהתחלה ענבל, ניצלו ענבליהם, נפל להם הענבל. עדיין טומאתן עליהם, הם עדיין מקבלים טומאה, למרות שאין בהם עכשיו ענבל, כי היה להם ענבל. אבל בכל אופן, רואים מפה לגבי פעמון של תינוקות. זה משמש אדם. אתה רואה שהוא לא מקבל טומאה, אלא אם כן יש לו ענבל. הבריתא הקודמת אמרה שגם פעמון בלי ענבל, מקבל טומאה, הרי הוקמנו את הברייתא איש, הוא מדובר בלי ענבל, כי אמרנו שבברייתא שם נאמר לגבי פעמון של בהימה, פעמון של בהימה מדובר בלי ענבל. אם היה לו ענבל זה כבר גם משמש את האדם, אז זה כלי, זה מקבל טומאה. אז תחילת הברייתא שכתוב לגבי עבד, הפעמונים שם מדברים גם כן בלי ענבל, ושם אנחנו רואים שזה מה? זה כן מקבל טומאה. שאלת השאלה, למה פעמונים של העבד, גם בלי ענבל מקבלים טומאה, ופעמונים של תינוקות, בלי ענבל לא מקב בתאר אצל הגמרא יש הבדל גדול בין הסיבה ששמים לעבד פעמונים לבין הסיבה ששמים לתינוק פעמונים. האני מילי, למה רק פעמון שיש בו ענבל מקבל טומאה לגבי תינוקות? זה בתינוק! מה אני צריך לתת לתינוק פעמונים? מה, הוא עכשיו הולך לשידוכים? מה אני צריך? אני צריך לקשט אותו? מה פתאום? דלה קל עליה, אני עושה את זה בשביל לשמוע איפה התינוק מסתובב עכשיו! אז בלי ענבל, הפעמון הזה לא נחשב כלי מבחינתי. אבל, אדם גדול... כשהוא עם פעמון, תכשיט אולי. כשזה כמובן באופנה, אז זה דווקא יכול להיות תכשיט מאוד יפה. מקשט אותו, ואף על גבדלת לי, אם גם בלי ענבל, אם ענבל, זה לא משנה. העיקר התכשיט, ולכן זה מקבל טומאה. טוב, עכשיו קראנו פה ברייתה. לגבי... ניקח את הדוגמה האחרונה. מטפחות תינוקות, בגדי תינוקות, שתופרים להם על זה פעמונים. אם אין להם ענבל, לא מקבלים טומאה. יש להם ענבל, מקבלים טומאה. היה ענבל, והענבל נשבר, נפסק החוצה, עדיין מקבלים טומאה. אמר, מר, נתלו ענבליהן, נתלו עדיין טומאתן עליהן. שואלת הגמרא, אין לו ענבל? למה יחזו? מה ראוי מטפחות של תינוקות? זאת אומרת, מדובר פה, שאתה קשרת, תפרת את זה על בגד של תינוק. ואם לא היה לזה ענבל מלכתחילה, זה לא היה ראוי. אז מה עוזר לי זה שבהתחלה היה בזה ענבל? עכשיו הרי אין פה ענבל. למה זה ראוי עכשיו? למה זה מקבל טומאה? אמר אביי, זה נקרא כלי עדיין. רגע, זה נשבר. זה לא נקרא נשבר. נשבר הכוונה שאי אפשר לתקן אותו. פה זה רק התפרק. אוהיל, אמר אביי, הואיל שהעדיוט יכול להחזירו. הענבל נפל? תחזיר אותו. מה הבעיה? זה לא מסובך בכלל, זה כל אחד יכול לעשות את זה. אם צריך בשביל זה אומן שהוא ירכיב בחזרת הענבל, אתה צודק, זה נשבר עכשיו, אז זה כבר לא יקבל יותר טומאה אותו פעמון. אבל פה מדובר בכזה פעמון שהתפרק ממנו הענבל, בצורה כזאת שכל ידיעות יכול להחזיר את זה. כל אדם פשוט. אז אם כן, זה עדיין נחשב כלי. טוב, אבל אתה אומר שמדובר פה שעכשיו הענבל מפורק, ובכל זאת הפעמון מקבל טומאה, למרות שהוא לא מחובר לענבל. עצם זה שאפשר עכשיו לחבר, אפשר בהמשך לחבר אותו על ידי אדם פשוט. מטיב רבא, בוא תשמע משנה במסכת פרה, ששם אני אוכיח לך, ש... שם אני אוכיח לך, שבשביל שהפעמון יחשב כלי שמקבל טומח, חייבים שהענבל יהיה מחובר אליו. מטיב רבא, משנה, משנה במסכת פרה. הזוג פעמון והענבל, הלשונית והמקוש שנמצא בפנים, שמקשקש, חיבור. כשהם ביחד הם נחשבים כלי אחד, שאם טמא נגע בפעמון, בדפנות של הפעמון, הוא נגע גם את הענבל. אם הוא נגע בענבל, הוא נגע גם את הפעמון. ואם הפעמון והענבל נטמאו טומאת מת, ובשביל לתאר אותם צריך לעזות עליהם מהמים של המעיין עם אפר פרה אדומה. מי חטאת. צריך לעזות על הכלי. עכשיו, ברגע שהם מחוברים יחד לפעמון והענבל, אז כשמזים על הפעמון או על הענבל, אז השני, גם אם לא עזו עליו מכיוון שמחובר, נהיה טהור. עכשיו, כתוב כאן, הזוג והענבל חיבור. מה אני מבין? שכשהם מחוברים בפועל, רק אז הם נחשבים דבר אחד. אבל אם זה מפורק, נכון שאדם פשוט יכול לחבר את זה לבד, אבל אם זה מפורק, זה לא נחשב, לא נחשב חיבור. וכי תהי אולי תגיד, מה פירוש חיבור? גם אם זה מפורק. אף על גב דלא מחבר, כי מה דה מחבר דם מזה? נחשב כאילו זה מחובר, כי אפילו אדם פשוט יכול לחבר את זה. ולכן, אם נטמע אחד, נטמע גם השני. ואם תיארו על ידי מי חטאת חלק אחד, זה גם החלק השני נטער. <laughs> זה לא נכון. ועתניה תראה ברית המפורשת שמבארת את דברי המשנה. מספורת של פרקים. מספריים, זה הכוונה מספורת, של פרקים שמתפרקת. יש שם מין כזה בורג, שאפשר להוציא אותו ולהחזיר אותו. וכשמוציאים אותו, זה מתקפל יותר בקלות ככה אולי. והיו משתמשים עם זה פעם, כשרוצים להשתמש עם המספריים, היו מחברים את הבורג ואז היה פותחים וסוגרים, זה היה מחובר. וכשכבר סיימו להשתמש עם המספריים, היו מוציאים את הבורג, מפרקים את זה, ככה זה היה מיועד. אז אותו מספורת של פרקים. ואזמל של ראיתני, ראיתני הכוונה אנשי מקצוע שמשייפים תריסים, מחליקים תריסים. היה להם איזמל. היו נ, נותנים איזמל בין שני עצים, ששני העצים האלה הם בעצם היו הידית, הם היו הכת, והחוד זה היה האיזמל, וככה היו משייפים, במקום נייר זכוכית, הם משייפים עם עץ שמחברים עליו מין כזה סכין, וככה משייפים את התריסים. אז האיזמל והעצים היו מתפרקים ומתחברים. אז כל זמן שמחוברים, חיבור לטומאה. הם נחשבים כמו כלי אחד לעניין טומאה, שאם נטמא העץ, נטמא גם האזמל. אם נטמא האזמל, נטמא גם העץ. אבל, ואין חיבור להזעה. זאת אומרת, בשביל לקבל טומאה אנחנו מחמירים עליו, שכשאחד נטמא, גם השני נטמא. אבל בשביל לטהר אותו על ידי הזעת מי חטאת, אפר פרה דומה עם מי מעיין, אנחנו אומרים... שצריך לעזות גם על העצים, גם על הידית וגם על הלהב. גם על החלק הזה של המספריים וגם על החלק השני של המספריים. זה, אנחנו בעיקרון משתמש, מתייחסים לזה לחומרה לשני הצדדים. והגמרא מבארת, למה באמת? אם זה נחשב דבר אחד, אז מספיק לעזות על אחד, והשני ייטהר. ואם זה נחשב שני דברים מחולקים, אז אם כן, למה כשנטמע אחד מהם, נטמע גם השני? ואמרינן, שאלנו, ממה מה נפשך? אי חיבור הוא. אם אתה אומר ששני הדברים נחשבים חיבור, המספר, שני חלקי המספריים, או האזמל ביחד עם העצים, הם נחשבים דבר אחד, אפילו להזעה, אז מס, גם מספיק להזעות באחד החלקים, זה כבר יתאר את החלק השני, והיא לא חיבור, ומה תגיד לא, זה לא נחשב שזה חיבור. אז אם כן, אפילו לטומאה נמי לא, זה לא יחשב כלי אחד, גם לא לעניין טומאה. ואמר רבה, אני אבאר לך, דבר תורה תלוי. בשעת מלאכה, כשאני גוזר עם המספריים, כשאני משייף עם האזמל, זה נחשב כלי אחד, חיבור. כי אני צריך שהם יהיו יחד מחוברים. ולכן הם חיבור בין לעניין טומאה, שאם נהגה טומאה באחד מהם, השני נטמא, בין לעניין הזהה להקל שמספיק לעזות על אחד מהם והשני נטהר. ושלא בשעת מלאכה, כשאני מניח את המספריים או את האזמל בצד, סיימתי את המלאכה איתם, אינו חיבור. הם לא נחשבים כלי אחד גם אם הם מחוברים. לא לטומאה ולא לעזה. כי עכשיו אני לא צריך את החיבור שלהם, אין לזה משמעות. זה הרי ממילא אמור להתפרק. עכשיו, החכמים החמירו על שני הצדדים, וגזרו על טומאה, אפילו שזה שלא בשעת מלאכה, ואז אם כן אמור להיות שכל אחד מהם הוא בנפרד, ואם נטמא אחד מהם לא נטמא השני, גזרו שכן נטמא השני. למה? משום טומאה שהיא בשעת מלאכה, כדי שאנשים, אם אנשים יראו שמתירים... שרק אם, אם נטמע אחד, רק אחד החלקים נטמע והשני לא, בגלל שאז היה שלא בשעת מלאכה. הם יחשבו שגם בשעת מלאכה זה לא שונה, ואם זה נטמע, חלק אחד, גם החלק השני נשאר טהור. אז החלק השני נשאר טהור, וכאן גזרו חכמים, תשמע, ברגע שנגע טומאה במספריים, לא משנה באיזה חלק, לא משנה אם זה בשעת מלאכה, שלא בשעת מלאכה, תמיד זה נטמע שני החלקים, כדי לא לבלבל את הציבור. וכן גזרו על ההזהה שהיא בשעת מלאכה. כשאני משתמש עכשיו עם המספריים או עם, הרי, עם ה איזמל של הריתני הזה, אז הרי זה נחשב עכשיו חיבור. אז מה תגיד אם אני מזה על חלק אחד, החלק השני טהור גם. אנשים יראו שאני מתאר את החלק השני בלי שייזו עליו ממש. אנשים יחשבו שגם שלא בשעת מלאכה הם יחשבו עם חיבור. לכן, גזרו על הזעה שהיא, מש... שהיא בשעת מלאכה, משום הזעה שלא בשעת מלאכה. אבל בכל מקרה, כאן כשאנחנו אומרים חיבור, הכוונה שהם באמת מחוברים. כי אחרת מפושט המזה על חלק אחד, החלק השני נהיה טעו, מפושט כשאחד נטמע, החלק השני נהיה טמא גם. ודאי שחיבור הכוונה שהם באמת מחוברים. אז אם כן, מה שהמשנה אומרת, הזוג והענבל חיבור הכוונה, שהם בפועל מחוברים. אז אם כן, אנחנו רואים מפה שכשהתפרק הפעמון מעל גבי... הענבל יתפרק מעל אגבי הפעמון, זה כבר לא נחשב חיבור, רק כשהזוג והענבל ממש מחוברים זה חיבור. אבל אם ניטל הענבל, גם אם עדויות יכול להחזיר את זה, בכל זאת זה לא נחשב חיבור. אז קשה על אביי שאמר, שמכיוון שהעדויות יכול להחזיר את זה, זה כבר נקרא חיבור, גם אם זה עכשיו מפורק. לא, ישנה מפורשת במסכת פרה אומרת, שרק אם העזוג והענבל הם ממש מחוברים, רק אז זה נחשב חיבור. אם כן, חוזרת הקושייה, למה פעמון שניטל ממנו הענבל, אנחנו אומרים שעדיין יש לו דין של קבלת טומאה. התירוץ של הבית נופל, הבית תירץ, שמכיוון שאדם פשוט יכול לחבר את הענבל בחזרה, לכן זה כבר נקרא שזה נחשב מחובר. אבל כאן אנחנו רואים מפורש שהברייתא מבארת את דברי המשנה, שזוג וענבל חיבור, זה דווקא כשהם בפועל מחוברים. לכן הגמרא מביאה על זה שני תירוצים. תירוץ ראשון זה תירוצו של רבה, שמכיוון שאפילו אם ניטל הענבל, עדיין הפעמון, אפשר uh, להקיש איתו על גבי השולחן והוא עדיין ישמיע קול, לכן הוא ראוי עדיין למלאכתו הראשונה ולכן הוא עדיין מקבל טומאה. תירוצו של רבי יוחנן הוא תירוץ אחר, שמכיוון שאפשר להשתמש עם אותו פעמון בשביל למלא בו חלב, מים ולתת לתינוק לשתות, אז לכן עדיין יש תורת כלי על גבי הפעמון, ולכן גם אם ניטל ממנו עין בעל, עדיין הוא נחשב כלי. עד כאן דף נ"ח.